ואני לא מצליח להתכופף נגיד בגלל הקרב, נגיד, נניח. אז אתה מוגבל, זה לא שוקר. כן, זה מגביל אותי וכולי. הבנתי, הבנתי, אז אנחנו מדברים על נכות כבר. איך להתמודד עם נכות? לא, לא זה קצת, זה לא נכות. לא, רגע, לא, יש, אני מסוגל לעשות אותו דבר, אלא שהכאב מפריע לי. ויש, הכאב מונע ממני לעשות דברים. שני היבטים, מה אתה רוצה שנדבר קודם? שני היבטים. בוא נדבר על ההיבט שזה מונע ממך. נגיד, בוא נדבר על זה שנייה, בקצר. לא, מימוס הכי קיצוני, זה יותר פשוט אפילו. אתה פשוט? כי אם אתה לא יכול, אתה לא יכול, ואתה לא עושה בזהו. אתה לא כואב, אתה לא עושה בזה. זה התשובה? סבלה, אני אסביר לך. בוא נגיד שהכאבים מגבילים אותך לעשות משהו. איך תתמודד עם זה? בדיוק כמו שאתה מתמודד עם זה, שאתה לא יכול לעוף באוויר. איך אתה מתמודד עם זה שאתה לא יכול לעבור דרך קיר? איך אתה מתמודד עם זה? זה משהו אחר. אותו דבר. יש בינם שלא יכול לעבור דרך קיר, יש בינם שלא יכול לעבור דרך קיר, יש בינם שלא יכול לעבור דרך קיר. אז אתה עכשיו מהיום תתרגל אחרת. זה לא קשה להתרגל כשאתה כבר רגיל למשהו. אז יותר קשה, אבל תתרגל. אין לך בחירה, תתרגל. אני מנסה להסביר שלשאול איך אני יכול להתמודד עם זה שהכאב מונע ממני לרוץ. נגיד, אומר, אני קודם לאגב, זה מגביל אותי בלרוץ. אני אומר לו, גם אם אתה יכול לרוץ, בכל מיני שאתה מוגבל לרוץ ב-20 קמ"ש, לא ב-300 קמ"ש. אז איך אתה מתמודד עם זה שאתה לא יכול לרוץ 300 קמ"ש? אתה מתמודד? זה במקום 300, אתה יכול לרוץ חצי קמ"ש. לא, זה אותו דבר רק שני. הוא אומר, אבל התרגלתי. אני אומר, תתרגל אחרת, אילה, נכון? אז הוא אומר, אני רע מזה שהתרגלתי. אני אומר, לא, לך טוב, אתה 5 שנים יכולת לרוץ. עכשיו אתה מתכזז, 5 שנים תסבול, עד הסוף זה ישר. לא, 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 לך אמרנו. לא משנה, כי כמה שנהנית מלרוץ, ככה אתה סובל מזה שאתה לא יכול לרוץ. אם בכל מקרה לא נהנית מלעשות ריצות, אז אתה גם לא כל כך סובל מזה שאתה לא יכול לעשות ריצות. זאת אומרת, למה כל כך רע לבן אדם מזה שהוא נגיד פתאום נהיה עיוור? בגלל שעכשיו הוא צריך לפדות את ה... לשלם על זה שהוא נהנה מזה שהוא רע. כי אם הוא לא היה רואה, אם הוא לא היה נהנה מזה, או לא היה מתעסק בלראות, אז לא אכפת לו שלקחו לו את הראייה. בסוף זה מתכזז. כאילו, בוא נגיד, אף אחד לא יעשה לך רע יותר ממה שעשו לך טוב קודם. בוא נגיד, אם לא... זה היה כמה דליטת מהריה, אתה יכול לראות כל הרעים לגמור בעדה. זה בדיוק משהו, לא, אני בא להגיד, אף פעם לא יקרה לך רע יותר ממה שהיה לך טוב קודם. כאילו, לא יכול להיות לך רע מזה שנהיית נכה, שהוא גדול מזה, מהכמות ההנאה שהפקת מכך שאתה לא נכה. לא יכול להיות, אתה מבין? כן, זה ההפרש. נכון, כי כמה שנהנית, ככה אתה סובל במגבלות. אלא אם כן אתה מסתכל, אתה אומר לעצמך, בחייתי, סגל. לא, אתה לא יכול להסתגל מיד, לא. כי אם אתה יכול להסתגל, שנייה. אתה אבל לא יכול להסתגל בתוך שנייה. כי אם אתה יכול להסתגל בתוך שנייה, אז כמו שגם לפני כן, גם לא באמת נהנית. טוב, נכון. כי אם באמת נהנית, אז אני מבטח לך עכשיו זמן להפחיד את זה, אבל שתגיע למצב של ההיפוך אפילו, שאני רוצה לא ללכת, לא לרוץ. שאפילו תשמח מזה שאתה לא רץ. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על ההיבט השני. עכשיו, ואיך, רגע, בוא נשאל, ואיך להתמודד עם זה שאני באמת לא יכול 300 קמ"ש לרוץ? תשובה, איך שמתמודדים עם זה שיש חוויית צמצום באופן כללי? איך אתה מתמודד עם זה שאתה זה לא הקיר? איך אתה מתמודד עם זה שאתה זה מה שאתה לא? איך מתמודדים? אתה מתמודד, נכון? אתה סובב, אז תתמודד גם עם זה שלא רק שאתה לא קיר, אתה גם לא יכול להיות קשוח כמו הקיר. אבל כשבן אדם אומר, אני לא יכול לרוץ כמו אריה. נכון, כשאתה לא יכול לרוץ כמו אריה, אתה גם לא אריה. אוקיי, אז זאת אומרת, שכמו שאתה, איך אתה מתמודד עם זה שאתה לא אריה? אתה אומר, טוב, אין ברירה, לא אריה. אוקיי, אז אתה לא יכול לרוץ שם. עכשיו, ונביאים בן אדם מגיב, לא, רע לי מזה שאני לא יכול לרוץ 20 קמ"ש, רע לי מזה שאני לא יכול לרוץ 300 קמ"ש, וגם רע לי מזה שאני לא אריה. אז אני אגיד לו, אוקיי, ואם היית אריה, אז זה היה משהו אחר שאתה לא עובר, אתה מתמודד, בקיצור, בסוף בשורש תתמודד עם זה על ידי זה שתבין שאתה בזה זה אחד, ואז ממילא אין הבדל בין רץ, לא רץ, כן רץ, מהירות, זה הפתרון. הדרך המוחלט, הדרך להתמודד באופן מוחלט עם זה שיש לך מוגבלות, על ידי זה שאתה מבין שאין הבדל בין המוגבלות לאין מוגבלות. אם היית מבין שאין הבדל בין לרוץ... אבל כן, אתה יכול לומר שאין קצת לפני, אתה לא יכול להגיע למוחלט. אז אתה לא מרוצה ב-100%. אם בן אדם מבין שאין שום הבדל בשום צורה שהיא, אם אתה רץ, יושב, קם, הולך ו... אז במילה, אין לו הבדל בין אם הוא יכול ללכת, אתה לא יכול ללכת. שואלים, איך מגיעים להבנה שבאמת אין הבדל... ששואלים, האם יש הבדל? לא אין הבדל. שואלים, יש הבדל. מה ההבדל? כשאישה אני יכול ללכת לעבוד, אז אני יכול ללכת, אבל מה ההבדל? כי זה איתן, וזה, ומה... עכשיו, איך אתה מגדיר הבדל?
מה שאתה רוצה את הבדיחה, תסביר לי מה ההבדל. שרבינה. איך אתה רוצה את זה? הבדל פירושו שזה שונה. ולמה זה שונה? שונה. מה, כי זה נמצא בצד ימין וזה נמצא בצד שמאל? אולי זה לא שונה, אולי זה באותו מקום. תבדוק מה זה נמצא בצד ימין, מה זה נמצא בצד שמאל. תראה שמה שנמצא בצד ימין ונמצא בצד שמאל נמצאים באותו מקום. אז הם לא שונים, וואלה, לא שונה. שזה חייבים מה זה מקום. נכון, תבדוק, תחקור. בסופו של דבר, אם אתה תבדוק מה הדברים שונים, בסוף תגיד, בסוף יישאר לך הם שונים בזה שהם נמצאים במקום אחר או בזמן אחר. אז תבדוק, מה זה מקום אחר או זמן אחר? זה אותו, זה בכלל אותו מקום אותו זמן. אז אם זה אותו מקום אותו זמן, אז הם לא שונים. למה זה אותו מקום? זה יום, יום, מה זה מקום? בשום מקום, נכון? מקום זה עשוי בשום מקום. בזמן עשוי מאין זמן. אז בסוף, זה באותו מקום, באותו מקום. טוב, בוא נגיע לך. אתה לא מבין. לא רוצה להסביר. אם השאלה הכי מטרידה לך בחיים הייתה, תגיד לי, זה ששם וזה ששם, מה קורה איתן? למה זה שם וזה שם? היינו מדברים על זה אולי. זה לא מציג, הוא עכשיו מציג לשקב לאגב. הוא עוד חושב שיש הבדל בין אגב לירח. זה מה שמטריד את מנוחתך, לדעת שאתה... עכשיו, אז עכשיו, אז כמו שפתאום זה עניין אותך, שתי דקות זה לא עניין אותך. לא, זה יושב. כמו שלפני שתי דקות... נכון, אבל כמו שלפני שתי דקות זה לא עניין אותך, גם עוד שתי דקות זה לא עניין אותך. עכשיו אני אתחיל אותם בזה. לפני שתי דקות, נאמר, זה כן עניין אותי. עכשיו תקשיב. נגיד שזה לפני שתי דקות התחיל לעניין אותך, ואני אתן לך תשובה, אתה גם תזכור אותה למשך שתי דקות. אתה מבין? אחרי שדקות אתה כבר, אני לא תעניין אותך בכלל. אז זה יענה לך כל היום, אני אתן לך תשובה שתבין לבד, אז תבין אותה כל היום, עד שענה את הכל היום. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך עם הדבר השני. שפשוט, אגב, כואב לך. אתה יכול לעשות את הפעולות, ואגב, כואב לך. כן. אוקיי, אז מה הבעיה בזה? כאילו, מה, תן דו, אז מה הבעיה בעצם? איפה הבעיה? שאני לא מצליח לעשות את הפעולה, נגיד, בזמן שאני רוצה. אז אתה מדבר על מוגבלות, נכון? לא, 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 אני אומר שאני יכול לעשות את הפעולה, אבל אני נגיד, לוקח לי יותר זמן לעשות את זה. זאת אומרת שיש לך נכות. יש לך מוגבלות, אתה יכול לבד... אני שם לב שזה עוד פעם, תראה, אתה אומר, הכאב מגביל אותי, הוא מצמצם אותי, אני לא יכול לרוץ יותר מהר, אני יכול לרוץ יותר לאט. אז זה דיברנו קודם. גם אם היית עושה את זה בחמש דקות, אז אתה מוגבל לעשות את זה בשלוש שניות. זה גם נכות, נכון? גם בלי כאב, גם בלי שכואב לך, אתה לא יכול לעשות את זה בשלוש שניות. איך אתה מתמודד עם זה שאתה לא יכול לעשות את אותו פעולה בשלוש שניות? איך אתה מתמודד? מה לדוגמה אתה לא יכול, בגלל הכאב, גם אתה לא יכול, איזה פעולה אתה עושה יותר לאט? נגיד... לא, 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 יש לך נכות יותר קשה. אם היית הכי חזק בעולם, היית עושה פו, וזה היה אף, שמאלה. יש לך נכות, אתה לא יכול לעשות פו וזה ירוף, אתה צריך ללכת, להרים, לסחוב, להתכופף. בכל מקרה אתה בסוף מוגבל. אוקיי. הבנת את הנקודה הזאת? יפה. אז יפה. אז אנחנו עוד פעם נחדד. אנחנו לא מדברים על מצב שזה מגביל אותך. אנחנו מדברים על מצב שזה לא מגביל אותך, אבל זה כואב לך. לא, איך מגולדים גבר, בשורה התחתונה? לא, אבל הוא עוד פעם מגדיר את זה כמצב שזה מגביל אותו. אז מה שאפילו לו זה הנגבלה, זה לא הכאב. כן. אז בוא תסביר לי איפה זה... אז הבנת את הנקודה? כן, אבל בקשר להיבט השני, קשה לי להסביר... אם אתה קשה לך להתמודד עם זה שהכאבי גב מונעים ממך לעשות דברים, סלש, מעטים את העשייה של דברים, סלש, מגבילים אותך בלקפוץ לזה, לא יודע מה, תתמודד עם זה בדיוק כפי שאתה מתמודד עם כל שאר הדברים שאתה לא יכול לעשות אותם. יש הרבה דברים שאתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול ללכת ברגל הירח, אם אין לך מספיק כוח ברגליים, אתה נותן קפיצה, אתה בערך. אני כאלה איך נמצא פה. לא משנה. אם אין לך מספיק כוח ברגליים האלה, היית קופט, צ'ק, אתה בערך. קופץ עוד קפיצה, אתה נמצא מחוץ לאטמוספירה. שעוד יותר רחוק, מחוץ לגלקסיה. אתה רואה, יש לך נכות, הרגליים מוגבלות. מה לעשות? יבוא יום, שיעשו כפתור, אתה לוחץ, שתי שניות אתה שם. יהיה, תראה, חכה יהיה. לא בזמן אלוהנו, אבל יהיה. אוקיי, אחר כך אולי הולך לדבר, מה יהיה בעתיד? איזה מצוות מדעיות? יש לי מדבר סרט שנקרא בחזרה לעתיד. מכירים את הסרט בחזרה לעתיד? יש שם. שלושה חלקים, בחזרה לעתיד. שמישהו מוצא מכונת זמן, כן, והוא הולך קדימה, אחורה, אחורה. כן, כן. אז מה שקורה זה שאני, מישהו בא מהעתיד לפה, מביא לי ספר עם כל המצאות שהוא בעתיד. שווה למה, שהוא לא הביא לי, עכשיו אני לא יכול להגיד לבינם איך לעשות את זה בדיוק, כי זה בשביל זה צריך להביא לי 100 מיליון ספרים. מה אני תקשיב, בעתיד יהיה ככה וככה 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 וככה, אתה מבין?
אז, וזה גם היה יותר מדי, הוא הסביר לי באופן כללי. אז אני יכול גם להגיד לך מה יהיה בעתיד, בדיוק. איך אני יכול לדעת? כי אתה פשוט, מבחינה תהליכית, אתה מבין מה, איך התהליכים עובדים. אתה יודע מה יהיה בעתיד, זה הכל. יהיה פחות מאמץ, פחות, יהיה יותר משאבים, פחות מאמץ, יוכלו... כשתהיה יותר אחדות, תראו, משהו טוב, נדבר על זה אחר כך. בוא נדבר על זה עכשיו, בקצרה. יבוא יום שאנשים יהפכו להיות אלוהים, לא כמו מה שאני מדבר אלוהים, אלא אלוהים, מה שאנשים חושבים אלוהים. מה אנשים חושבים שזה אלוהים? לברוא עולם. יבוא יום בעתיד שאנשים יוכלו להגיד ויפיל ויפיל. אז יהיה מלחמת אלוהים, כשאני אגיד יפיל, אז אני לא יפיל. אז התחילו לריב. עכשיו, איך אפשר לגרום לכך שיהיה פה פיל מזה שאני רק אחשוב על הפיל? אני אחשוב פיל ויפיל, איך עושים? מאוד פשוט. אם המדענים ידעו איך לקחת את האטומים